עפולה, קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, ככה, היום יום ה-30 לעילוי נשמת, הילד הצדיק יונתן, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יונתן בן ליאת, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יושיב אותו ליד כיסא הכבוד בזכות כל הזיכוי הרבים שפה נעשה וכל בעזרת השם כל באמת כל מה שעושים פה המשפחה החברים השתבח שמו לעד זכיתי ככה שמישל ובן שבאמת דאגו כבר בפעם השנייה שנהיה כאן היום באמת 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 אני רוצה שנתחזק ביחד בעניין מסוים שהוא הכי מדבר פה אלינו, במיוחד אחרי שיצאתי מכאן בפעם שעברה וחיבקתי את האבא חיבוק, באמת חיבוק אוהב. הוא ככה לחש לי באוזן שעם כל האמונה ועם כל הידיעה, זה לא פשוט. באמת אומרת הגמרא שזה לא פשוט. אפשר לנחם כל אדם, אפשר לנחם בן שאיבד את אבא, אפשר לנחם בת שאיבדה את אמא, אפשר לנחם אדם שקבר את החתולה שלו, אפשר לנחם אח שאיבד את אח שלו, אפשר לנחם הרבה אנשים בעולם, אבל יש אנשים שאי אפשר לנחם אותם, ושום דבר לא ינחם אותם, מלבד האמונה והביטחון שהכל לטובה בחיים, וזה הורים שקברו את הילדים שלהם. אי אפשר לנחם אותם. לכן גם אנחנו שיוצאים מבית אבלים, אנחנו לעולם לא אומרים, משתתפים בצערכם, כי זה שקר. אף אחד פה לא יכול להשתתף בצער של אף אחד. אנחנו לא באמת משתתפים בצער של מישהו, כי דקה אחרי שאנחנו יוצאים מכאן מבית האבלים, כל אחד הולך לסעודה עם המשפחה שלו, עם החברים שלו, יוצא לבלות, לטייל, לטיולים, נסיעות, טיסות, לאן לא. ומי שנשאר באבל ובצער שלו, זה המשפחה האבלה. אז מה שאומרים, זה מן השמיים תנוחמו, כי רק השמיים יכולים להבין את הצער ואת הכאב שלכם. אז בעזרת השם פה עפולה, אני רוצה קצת לחזק בנושא של מה שכאן המשפחה האבלה, משפחת תורג'מן היקרה, עברה, עוברת, והלוואי שיום אחד באמת זה גם יעבור. אומרת התורה הקדושה, משה רבנו כתב את ספר איוב. וספר איוב נכתב, יש הרבה שמפרשים, האם זה אמיתי היה, לא אמיתי היה, האם זה היה דרש מציאותי, האם זו הייתה מציאות אמיתית, או זה רק משל על משהו שכל אחד ואחד צריך להבין, משל ונמשל ממנו, שהחיים הם לא פשוטים, החיים הם לא קרנבל ולא דיסנילנד, החיים הם חיים שעוברים בהם הרבה ניסיונות, אבל רוב הדעות אומרים שאיוב היה קיים, ואיוב היה אחד מהשלושה שאנחנו יודעים אצל פרה. לא ניכנס לעניין של יועציו של פרו וכל מי, אני רוצה לגעת בנקודה של איוב. איוב אומר את התורה, קבר שבעה ושלוש, שבע בנים, שלוש בנות. את כל נכסיו הקדוש ברוך הוא מוטט לו. שהקדוש ברוך הוא שולח את המלאך, את השטן להציק לו, אומר לו, דע לך, אני מרשה לך לבחון אותו. אתה אומר שגם הוא ייפול, אני אומר לך שהוא לא ייפול. אמר לו, הקדוש ברוך הוא גם הוא ייפול אצלי. אמר לו, הוא לא ייפול. אמר לו, גם הוא ייפול. אמר לו, נסה אותו. אמר לו, נסה אותו בתנאי אחד. כל מה שאתה לוקח לו, קח לו. אבל אותו אל תיקח. אל תיקח אותו. בוא אל תיגע. ואומר את התורה, הקדוש ברוך הוא בא ולקח לו ממונו, ולקח לו נכסיו, והמית את כל מה שהיה לו בגשמיות. ראה השטן שאיוב חזק בדעתו, אמר הכל מת השם, כמה טוב השם, ולקח לו את בנותיו ואת בניו, והמשיך להגיד כמה טוב השם, עד שהתקנה בו יצרה ואמר לקדוש ברוך הוא, טוב תן לגעת בו. ואז צייר אותו, וקילף ממנו את האור, ונתן לו לגרד, והיה לו שכין, וסבל סבל גדול, וכבר איבד את הכל וגם את עצמו. עד שאמר, כבר לא עמד בזה, אמר לקדוש ברוך הוא, דע לך, כל מה שהעברת אותי, קיבלתי באהבה. לקחת לי ממון, אמרתי ממך. לקחת לי נכסים, אמרתי ממך. לקחת לי כסף מזומן, בתים, ריסקת לי הכל, אמרתי ממך. לקחת לי ילדים, אמרתי ממך. אבל אתה נוגע בי, גם אמרתי ממך. אבל להעביר אותי כאלה עינויים, איך הפכת אותי מאוהב לאויב? לכן שמו אומר משה רבנו כתב אותו איוב. איך הפכת אותי מאוהב אותך לאויב שלך? אתה טעית בי, זה לא אני, זה מישהו אחר. צרות כאלה, למה אתה מפיל עליי? אמר הקדוש ברוך הוא איוב.
שום טעות לא עשיתי איתך. כל מה שעשיתי איתך, עשיתי לך, ככה צריך להיות. אמר לו, אם כך, זה גורלי, על כל הטוב שהיה לי. אני, איך אומרת התורה הקדושה? לא הייתה ענייה שהוא לא יאכיל אותה. לא הייתה אלמנה שלא חיתן אותה. לא היה יתום שלא חיתן אותו. כשאנשים באים לשמוע כמה טוב עשיתי, תראה מה עברתי, אני אומר לו, תקשיב צדיק. עם כל מה שעשת טוב, לא עשת טוב גרם מאיוב. אני, יש לי דרשה שלמה 4 שעות על איוב. איוב היה קודש קודשים. איוב היה אוהב השם ברמה שאי אפשר תאר. איוב לא ראה אדם בוחש שלא ניגב לו את הדמעות. לא ראה אדם חסר שלא ישלים לו. לא ראה אני שלא יכיל אותו. לא ראה אלמנה שלא שימח אותה. היו באים לאנשים, הייתה בחורה לא מוצאת זיווג. היה אומר לאיוב, לכי תגידי שאת אחיינית שלי. לכי תגידי, דוד שלך זה איוב. אחרי שבוע חתונה. אחרי שבועיים חתונה. לכי תגידי, איוב דוד שלי. איוב זה אבא, אח של אבא שלי. תראי, כולם התחתנו איתך. לא, יש דברים כאלה? ואיוב מקבל מכות שאי אפשר לתאר אותם, בל יתואר. ויום אחד איוב אומר לקדוש ברוך הוא, שמע, עד כאן רזד ייחודה. עד כאן סבלתי. אם אני תופס אותך בורא עולם, אני אביא אותך למשפט. אם אני אתפוס אותך, אתה, הקדוש ברוך הוא, אם אני תופס אותך, אני אביא אותך לבית משפט. אם אני אוכל לנגוח בך, לנשוך אותך, ננשך אותך. אתה יודע למה? כי כל מה שעשיתי היה מה שרצית. ובסוף תראה מה עשית לי. את הפוך מה שהבטחת. אמר הקדוש ברוך הוא לאיוב, כאן נפלת. אומרים רבותינו, היה צריך להיות איוב אחד מארבע אבות. אברהם, יצחק ויעקב ואיוב. בסידור בבוקר, אלוקי אברהם, אלוהי יצחק ואלוקי יעקב ואלוקי איוב. מחלוקת אם היה צריך להיות ראשון או אחרון. אבל היה צריך להיות אחד מתוך הארבע. אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך איוב. אני לא יכול להגיד שלא עמדת בכל הניסיונות. עמדת בהם בגבורה. אבל אתה קורא לתיגר? אתה קורא לריב? אתה אומר, אם תתפוס אותי, אתה תנשח אותי, אתה תרביץ לי, אתה תקיע אותי, תביא אותי למשפט? אמר הקדוש ברוך הוא לשטן, דע לך. את כל מה שעשית לאיוב עברו. ורק רגע לפני שהיה אמור לקבל את המלכות הזו של 4 אבות, נפלו. אבל זו הייתה הנפילה היחידה שלו, ולכן תחזיר לו את כל מה שהיה לו. למה איוב, אומר המדרש, איוב לא בא בטרוניה על זה שלקחת לי. איוב בא בטרוניה, אומר שאני עשיתי את כל מה שביקשת, אבא. את כל מה שכתבת לעשות עשיתי. אמרת, אל תעשה, לא עשיתי. ואותי הענשת, נפל באמונה. הוא נפל בכפיות טובה. הוא נפל בחוסר הכרת הטוב. אומר הקדוש ברוך הוא לשטן, לא, לא, בכל אלו נפל. הוא נפל באמונה. הוא לא כפוי טובה. הוא לא חוסר הכרת הטוב, הוא נפל באמונה. אבל האמונה שהוא נפל בה עכשיו, זה אמונה שאני ארצה אותו. ובא ודיבר איתו בתחילו אורחימו. ואומר הקדוש ברוך הוא לאיוב, את אשר האמנת בי, על מה שהאמנת בי, אני אשלם לך. אבל על מה שלא האמנת בי, לא אשלם לך. לא האמנת כמו אברהם, יצחק ויעקב עד הסוף. הם האמינו, לכן לא תזכר כהם. אבל בזה שהאמנת שהילדים הלכו זה לטובה, הממון הלך לטובה, כל מה שהאמנת שהלך לטובה, תקבל בחזרה. ואיוב קיבל לא בחזרה. איוב קיבל פי 2. קיבל 6 בנות, 14 בנים, וכל הנכסים שהיו לו, חזרו לו פי 2, אומרת הגמרא. כל מה שאיבד איוב, קיבל פי 2. אבל את האמונה, עד הרגע האחרון שאיבד, לא קיבל שכר על זה. לכן אלוקי אברהם, יצחק ויעקב, לא איוב. אומרת הגמרא, איוב היה מאמין גדול. אבל היה לו רגע אחד של שבר באמונה, ועל זה לא קיבל שכר. איבד את המלכות. אבל קיבל הכל בחזרה. על מה? על מה שהאמנת, אני אשלם לך. אומר מדרש תנחומה, אומר המדרש הגדול על איוב, אומר ודע לך בני, שכל אשר בחיים ניסה אותך הקדוש ברוך הוא ואיבדת, סקור אומר לו, את אשר איבדת וזכרת שלטובתך זה, בחזרה תקבל, אתה תקבל בחזרה את זה. אתה האמנת שאיבדת וזה השם לא איבדת, השם לקח, השם רצה את זה, ככה זה לטובתי, איך כתוב בתהילים, מזמור כוח פסוק י', דימינו אלוהים, חסדך בקרב היכליך. מה זה אומר? אומר הרב הקדוש, הרב אוהב ישראל, הרב יהושע אשל מאבטה הקדוש. הוא אומר, מה זה דימינו אלוהים, חסדך בקרב היכליך? הוא אומר, שאני הייתי חי, חשבתי שיש צרות בישראל. יש, דמיינתי דמיונות של קושי, של צרות, של גלות. בכיתי, אמרתי, אני אלה לשמיים, אני אבוא לקדוש ברוך, אני אגיד, אבא, די, מספיק, ת,
תגל אותם. די, לא רוצה. תביא גאולה. אומר הרב הקדוש, הרב אוהב ישראל מאבטה. אומר שהגעתי לשמיים, הבנתי את הפסוק שכתב דוד המלך בתהילים, במוח יהוד. אומר כי רק מי שיש לו מוח ויש לו את היהוד של השם יתברך, והוא איש מאמין, יכול להבין את הפסוק הזה. אבל מי שנמצא כאן, איפה שנמצא, בא לבן שלו בחלום, סיפר לו. מה אומר הפסוק הזה? אומר, דימינו אלוהים, אלוהים זה חסד או דין? שכתוב אלוהים עם ה' דין. ושכתוב אדו חסד. מה אומר דוד המלך? דימינו אלוהים, אנחנו דימינו דמיונות. מה דימינו? דין. חשבנו שאלוקים עושה פה דין. אבל חסדך הבנו מתי הם? בקרב החליך. שעלינו למעלה וראינו מה השם עושה פה למטה, הבנו שכל מה שהוא עושה למטה זה רק חסדים, זה לא דינים. לכן בקריאת שמה, שאדם קורא קריאת שמה, הוא סוגר את העיניים או לא סוגר את העיניים? למה הוא סוגר? אומר הקדוש ברוך הוא, אין לך זכות לקרוא קריאת שמה ועיניים פתוחות. למה? כי אתה עיוור. כי בפסוק קריאת, בפסוק שמה ישראל, כמה פעמים מוזכר שם השם? שמה ישראל? אדו, אלו, אדו, אחד. שלוש. אלוקנו זה גם השם. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר הרב הקדוש. מי אומר את זה? אומר הרב גלינסקי הקדוש. מה הוא אומר? הוא אומר, אדם עיוור לראות שהכל זה חסד. לכן סגור את העיניים, אין לך זכות לראות, כי אתה לא רואה נכון. כי שאתה אומר, שמה ישראל, אדו, אדו, זה מה? חסד. אלוהינו, דין. איך מסתם הפסוק? אדו, חסד. אחד. שגם הדין וגם החסד, זה חסד, זה אחד. אין דין. הרי, הרב הנועם אלימלך מה אומר? דור המדבר היה דור דעה, דור קדושים. הרמה מפנו מה אומר עליהם? הרמה מפנו אומר, כל אחד בדור המדבר שווה כנגד 1,000 צדיקים בכל דור. כך אומר רמה מפנו. ומה כתוב עליהם במשנה? מה אומרת התורה על דור, על דור מדבר? אין להם חלק לעולם הבא. אז הנועם אלימלך מביא שכל הטרוניות שהיה להם, בעשרה דברים התלוננו דור המדבר. אומר הנועם אלימלך, מכילה, מכילה, מכילה. זה 10 שהתלוננו, זה לא היה מזרע ישראל. אלה היו כולם מרב רב. אומר, כן, אז איך אתה מסביר שאמרו אבטיחים ושומים בצלים, התגעגעו למצרים, איך אתה מסביר את זה? אומר הנועם אלימלך, לא הבנתם את דור המדבר. אלה היו קדושים, אלה ראו יציאת מצרים, מתן תורה, מדבר, עמוד אש, עמוד ענן, אני יודע איזה עמוד הם לא ראו. אתה לא יודע מה הם רצו, למה הם רצו לחזור, למה? היום שאני מברך על כוס שהכל נהיה בדברו, למה אני מברך? מה הפשט? הפשט מה? למה אני מברך? מה, אני משעמם לי? אז יגידו פה אנשים צודקים, להודות על מה שנתן לנו הקדוש ברוך הוא, שהכל נהיה בדברו. עוד יגידו, יש לא מעט שיגידו מה יגידו, הכל נכון, אבל אחד הדברים זה אני מתקן את מה שיש בתוך הכוס מים. אני מתקן את המאכל והשתייה. דור המדבר, למה אמרו, איי, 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 איך התגעגענו למצרים, איך התגעגענו לכל מה שהיה שם, לא הבנתי, למה אתה מתגעגע? אומר, כי בדור המדבר, כל מה שירד, ירד מאיפה? מן השמיים. ומן מן השמיים, לא היה צריך, זה הכל מהקדוש ברוך הוא, זה כבר מתוקן. הוא אומר, אני מתגעגע לתקן את הדברים שלא היו מתוקנים, כי עכשיו שאני מחזיק כוס ואומר שהכל נהיה בדברו, אני מתקן את זה רק במה? אם הייתי חוזר אחורה, הייתי יכול לתקן את הכל, עד כדי כך היו צדיקים. רצו לתקן את הכל מהכל בכל. אז למה אין להם חלק לעולם הבא? כי בדור המדבר זה היה עולם הזה או עולם הבא? דור המדבר זה היה עולם הזה. אחרי שנסיים פה את התיקון שלנו, ברוך השם, עכשיו הבן שלך לא כאן, ברוך השם לא כאן, עם עולם כזה שהוא נראה היום, כל מי שכאן רק בוכה, מי ששם לפחות קצת צוחק, קצת נהנה, אנחנו בעולם של שקר, שם יש קצת אמת, ברוך תהיה צדיק שלי. עכשיו, הוא לא נמצא עוד בעולם הבא, עכשיו הוא נמצא בעולם הנשמות, זה עולם של שכר וכל מה שיש פה, אנחנו אוספים, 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 שם למעלה מקבלים שכר, יש שם גיהנום, גן עדן, ודאי לנו שהוא בגן עדן, אחרי זה יש תחיית המתים, יש ברוך השם את כל כל הקצב של מה שאנחנו יודעים, של בניית בית המקדש, משיח, תחיית המתים,
ואז יש מה שנקרא לפינאלה, עולם השבע אלף, מתוך שבע אלף שנים של עולם, כמו שבע ימי בריאה, יש לנו את יום השבעי, ויחולו השמיים וארץ וכל צבעם, יש לנו גם את השנה של, של האלף, שבע אלף. אחרי ששת אלפים שנה, אנחנו עכשיו 5782, אחרי פה בעזרת השם יש לנו את השבע אלף, שבע אלף שנה, משש עד שבע, זה נקרא עולם הבא. רק מה ההבדל בין עולם הזה לעולם הבא, מישהו יודע? אין שום הבדל. בעולם הבא בשבע אלף יהיה לך גוף, עיניים, לשון, ידיים, אישה, ילדים, הכל אותו דבר. אין הבדל בין העולם הזה לעולם הבא. רק הבדל אחד יש. הגמרא אומרת, אדם השומע שמועה רעה, מה מברך עליה? ברוך דיין האמת. והשומע שמועה טובה, מה מברך עליה? הטוב והמתים. אומר, באיזה עולם זה? עולם הזה. נפטר לו ילד, ברוך דיין האמת. נפטר לו אבא, ברוך דיין האמת. יום הולדת, מזל טוב. קנה אוטו בשעה טובה. הטוב והמתים, זה טוב. ההבדל היחיד בין עולם הזה לעולם הבא, זה הבדל אחד. אין ברכת שמוע רעה. הברכה היחידה שאדם מברך על שמועות זה רק ברכת הטוב והמתים. נפטר לך הבן, מזל טוב. הלך האבא, השתבח שמו לעד, כמה טוב השם. למה? ומלאה הארץ דעה. שיש דעה לבן אדם, שיש מוח לבן אדם להבין שאין רע מן השמיים והכל לטובה, הוא לא יכול לפקוט על הרעה, כי גם הרעה היא טובה. לכן בקריאת שמה סוגרים את העיניים, לדעת שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. השם אחד זה חסד. יבוא יום נגיד שמה ישראל בעיניים פתוחות. כי אנחנו יודעים שרע וטוב לא קיימים. גם הרע וגם הטוב זה רק טוב. כמה צריך להתחזק באמונה הפעולה? היה מלך אחד... רצה לתפור בגדים לחתונה של הבת שלו, כך אומר המדרש. ואמר, תמצאו לי את התופרת, את החיית הכי טוב שיש בכדור, תביאו לי אותו. הביאו לו אותו, אמרו לו, זה יהודי, אתה לא יודע איזה צדיק הוא. כמה הוא רוצה? הוא יקרן, אבל למלך לא חסר כסף. מה התנאים? התנאים, מה שהמלך אמר, אמרנו לו. יש לו בית משלו, אוכל משלו, מזכורת, הכל רק תוך שלושה חודשים צריך להכין מעל 60 בגדי מלוכה. הסכים, הסכים, איפה הוא תכניסו? אמר לו, שלום, שלום, אתה הבנתי שאתה חיית הכי טוב בו? אמר לו, אני לא, זה הכל השם. טוב, מה אתה צריך ממני? אמר לו, שום דבר, אני באתי עם המכונה שלי, עם המכונה תפירה שלי. כל מה שהבטיחו לי, אני מקווה שיש, הכל יהיה בסדר. אמר לו, שלושה חודשים מוכן, אמר לו, שלושה חודשים מוכן. טוב, כולם שמחים, הבאנו את החיית הכי טוב. התחיל מדידות, הבא, הבן, הבת, אשתו, אומר לאשתו, צדיק היה. אמר לאשתו, תמדדי אותה, מותניים, גפיים, תתיים, המים, דם, טום, תדעת, לקח מידות. התחיל לתפור. עבר חודשיים, הוא בדרך לתפור, עוד חודש חתונה של הבת. פתאום, יום אחד הוא מתעורר בבוקר, פותח את העיניים, העיניים פתוחות, אבל לא רואה שום דבר. אומר לאשתו, איפה, מה, מו, מה, כמה, מה קרה? לא רואה כלום. וואי, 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 וואי. עברו 24 שעות, הבינו, יש לו בעיה בעיניים, הלכו לרופא. הרופא אמר, דחוף, יש לך סכרת, ואתה צריך תרופה דחופה לסכרת הזו, והתרופה עולה ככה וככה כסף. אמר לה, מאיפה אני אביא ככה כסף? אמרה, המלך צריך לשלם לך משכורת. הוא אומר, כן, משהו משלם, הולך ל... את יודעת? ואם אני אגיד לו שעכשיו יש לי בעיה בעיניים, הוא יפטר אותי, הוא יבואי לי. אל תגידי לו, מה פתאום, זה משוגע הזה, זה יחשוב ש... לא, לא, אל תגידי לו. אמרה, אז מה נעשה? אמרתי, מחירי מה שיש לנו בבית, מחירי. מחרה, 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 קנה תרופות, מחרה, מחרה, התחיל להשתפר, מחרה, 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 שבועיים היא רק מוכרת, קונה תרופות. נשאר לו שבועיים. אומרת, תקשיב צדיק שלי, יש לנו שבועיים להכין הכל. הוא אומר, אני, מה שבועיים? אני צריך רק שבוע. הוא אומר לנו, אבל מה, אין לנו מה למכור. נשאר רק את המכונה שלך. אמר לה, היי, אל תגיעי במכונה שלי. אמרה לה, אבל אין מה למכור. אמר לה, דד מה? הכל בסדר. נמכור הכל, לא את המכונה. אמרה לו, למה?
אמרתי, תדעי לך, המלך מחזיק אותנו פה רק בגלל שיש לי את המכונה. אם לא תהיה לי את המכונה, אין סיבה למלך שאני אהיה כאן. הסיבה שאני כאן זה המכונה שלי. אם המלך יגלה שאין לי את כל הריאות, הוא לא חי כאן. אבל הוא נותן לי לחיות כאן, בזכות שיודע שיש פה מכונה שתכינו אותה בגדי מלוכה. אם את זה נמחור, אין לנו מה להישאר כאן. איפה נגור? אני אקח כספים, אני אקח זה, שכירות, מאיפה נביא כסף? המכונה שלי זה הפרנסה שלי. המכונה שלי זה הזכות להישאר כאן, לא למחור. טוב, הלכו, עבדה, עשתה, וזה, ותה, תה, תוך שבוע. הכל הסתדר, מהר, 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 מאוד פתח את העיניים, התחיל עם המכונה. סידר למלך 60 בגדי מלכות. הוא בא למלך, נתן למלך, אמר למלך שיהיה לכם מזל טוב. אמר לו המלך, דע לך, לא ידעתי, לא האמנתי שתעמוד ב-60 בגדי מלוכה ב-90 יום. והייתה גם שמועה שאתה חולה. איך החזקת מעמד? אמר לו, אמונה. אמר לו, מה? אמר לו, מכונה. לא הבנתי. אמר לו, אמונה. אמר לו, מה זה אמונה? אמר לו, מכונה. אמר לו, מה? אמר לו, דע לך, האמונה זה המכונה. אם אין לאדם אמונה, אין לו מכונה. אם אין לו אמונה, אין לו זכות להישאר כאן. אם אין לו אמונה, הוא לא בר קיימה. אבל שיש לו אמונה, הוא יכול להתמודד, הוא יכול להישאר. יש לו עוד סיבה לחיות. יש עוד סיבה למלך שישאר במלוכה. למה? כי יש לו אמונה. אומרים רבותינו, האמונה של האדם זה המכונה של החיית. שבלי המכונה לחיית, החיית לא שווה אגורה. יהודי בלי אמונה, אדם בעולם בלי אמונה, לא שווה חיים. למה? תשאל פה איזה, אחד תעבור פה. כך תעבור פה אחד. תשאל פה מישהו, לא עברת ניסיון מתישהו בחיים? לא עברת קושי? אחד עם הפרנסה, אחד עם הילדים, אחד עם האישה, אחת עם הבעל, אחת עם הבת שלה, אחד עם האחים שלו, אחד בערב שבת, אחד זה. יש פה מישהו לא עבר ניסיון? איך עוברים אותו? אומר המדרש, מחזיק במכונה. שמי שיש לו את המכונה, יש לו זכות לחיות, יש לו אמונה. היו פעם יהודים, כל מיני ככה פשוטים כאלה, ככה אנשים פשוטים, עמך ישראל, חיו בבית קטן, בית קטן, 12 ילדים, בחדר וחצי. היה איזה גביר אחד, רשע, חבר של בנט. כן, שותף של ליברמן. אמר לו, דע לך, אתם יהודים חיים מכלום, אני לא יודע איך אתם חיים, אני אראה לכם חיים. בחרו לי איזה בית, לא מוכרים. בחרו לי בית, לא אמרו, לא מוכרים. לא תמחרו לי? אל דגו, אני אקח בכוח. הלך לראש העיר. ראש העיר גם היה חבר של ניצן הורוביץ. אמר לו לראש העיר, תקשיב לי טוב. אני עשיר גדול, אני יכול לקנות פה את כולם. אבל הם לא רוצים להתפנות אלה. אלה מתנחלים, לא רוצים להתפנות. אני רוצה להוציא להם את העיניים, מהעיניים, והכל עליי. אמר לו, מה אתה רוצה? מה, תקצי לי את השטח הכי גדול, כך כמה שאתה רוצה. אמר לו, לחפש איזה שטח שאתה רוצה. מה שאתה ראית שטח גדול כך, אבל תעשה עם המטר כמה זה, תשלם לי פי כמה על כל מטר, כן. אבל בקומבינה, כן? בסדר, אמר לו, בסדר. היה תקופה של שלג. אומר המדרש, הלך אותו גביר רשע. ראה שטח ענק. מה זה ענק? מלא שלג. אמר לו, הנה זה השטח, שמתי את עדות, יש שם בערך 20 דונם. אמר לו, שלך, תשלם. אומר לו, אתה עוד מה תראה, תוך 3 חודשים, מה אני מרים כאן, מה החודש? אמר לו, פברואר למניינם. אמר לו, במאי זה מוכן, הצדיק, במאי זה מוכן. הוא היה יושב בכניסה, זה היה בדיוק בכניסה ליישוב של כל היהודים, שגרים בצריף קטן. הוא היה יושב בכניסה ורואה 300 פועלים, בונים לו את הארמון. והיהודים עוברים וצוחקים. אחרי חודשיים שכבר השלד, הכל מוכן, רק לטייך. הוא עצר איזה יהודי, אמר לו, יהודי, מה אתה צוחק? אמר לו, עולם מצחיק, צוחקים, מה? אז למה אתה צוחק? אמר לו, צוחקים, אז מה? טוב, פתאום הוא ראה שכל מי שנכנס לעיירה, מחוץ לעירייה, לעיירה, כולם צוחקים. אמר לו, לא, אתה תפס, אבל תגיד לו, לא הבנתי, הבית עקום? לא, אומר הבית ישר. מה, לא יפה? יפה מאוד. טוב, שחרר אותו, קרא לו, אמר, בוא, הנה, בוא. לא הבנתי, מה, חסר משהו בבית? אומר לו, לא, יש לך הכל, תהיה בריא. סיים לבנות במאי.
מסתכל מהמרפסת בגאווה על כל המסכנים היהודים העניים, 12 אנשים בחדר וחצי, והוא יש לו שתי ילדים, 8 כלבים, 4 חתולים, ו-10 משרתות, 15 בתים, 15 חדרים. מסתכל מהמרפסת צוחק, והוא רואה את כולם צוחקים עליו, לא יכל, ירד עם חרבות. אמר לו, תגיד לי, למה אתם צוחקים עליי כבר 3 חודשים? אמר לו, צדיק, איזה בית יש לנו? קטן או גדול? אמר להם, קטן. ואנחנו מחויכים. ואתה איזה בית יש לך? אמר לו, ארמון. ואתה? אמר לו, גם אני מחוייך. אומר לו, אתה מחוייך זמני. אנחנו מחוייכים קבוע. אמר לו, למה? אמר לו, כי אנחנו בנינו בית על אדמה. אתה בנית ארמון על חלקת שלג קפואה שעוד חודש תימס. אמר לו, אתה בנית ארמון בלי יסודות. אנחנו בנינו בית קטן, צריף עם הרבה יסודות. אמר לו, ודע לך, היסוד של היהדות זה אמונה. אתה בנית בית בלי אמונה. בית בלי אמונה, אומרת התורה, זה בית ארמון, אבל הוא על שלג. יבוא בקיץ, השמש ימיס אותו, ייפול. אדם בלי אמונה זה אדם בלי חיים, אומרת התורה. אין חיים לאדם שאין לו אמונה. כל משבריך, כל גליך, כל המשברים, כל הגלים, אומר דוד המלך עליי עברו. מה זה כל גליך? מה זה כל משבריך שאומר בתהילים דוד? אומר דוד המלך, יש ים בלי גלים. היום אין בריכה בלי גלים. היום אין כביש בלי גלים. אין חיים בלי גלים. אומר דוד המלך, כל המשברים, כל מה שניסת לשבור אותי, כל הגלים שהעברת אותי, כל הצונאמים, כל הטייפונים, טייקונים, טרפונים, כל מה שאתה מעביר אותי, עליי עברו. למה אמר דוד המלך עליי עברו? למה בלשון עבר? כי אני חייתי באמונה, ומי שחי באמונה, מה שלא עובר עליו זה עובר. זה עבר. כמה צריך להתחזק באמונה? כשהרב יהודה צדקה היה מגיע לבית אבלים של הורים קבור ילד, אבא לתקשיב, הוא היה מספר להם תמיד על תחנת אוטובוס שעונים בה 30 ילד. הוא אומר, ובכל תחנה היה יורד ילד. והיה ילד אחד שירד בתחנה האחרונה, נשאר לבד והוא בכה. ואז הוא היה שואל את הנהג, תגידי, למה הם ירדו לפניי? אמר לו, דע לך, ככה גם שואלים פה, שנכנסים לבתי אבלים, למה הוא הלך לפניי? למה הוא הלך אחריי? אמר הרב יהודה צדקה, כי לכל אחד יש תחנה משלו. לכל אחד יש את הזמן שלו. לכל אחד יש את התחנה שבו הוא צריך לרדת. אם אתה תרד עכשיו בחבר, או תרד עכשיו לא יודע, באפולה, אתה לא הגעת לאדירים. ואם אתה תרד באדירים, לא תגיע, אני יודע מה, לא תגיע ללפלת. כל אדם יש לו את התחנה שלו. כל אדם יש את הזמן שבו הוא צריך לרדת. אומר הרב יהודה צדקה, וזו התחנה שלו. כאן הוא היה צריך לרדת. אין מקום אחר שהוא יכול לרדת בו, יש לו רק מקום אחד, זה התחנה שלו. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תהיו כאיוב. אל תהיו אויבים שלי. תהיו אוהבים אותי. תאמינו שהכל לטובה. ואני אשלם שכרכם. בחורף, מה יש הרבה בשמיים? עננים. יש הרבה ימים שחורים. כשאתה שואל בן אדם איך היום שלך, הוא אומר לך שחור, זה טוב או לא טוב? מה טוב כפרה עליך? אתה נראה לי ראית יותר מדי בטמן כפרה עליך. לא. רבנו, כבוד הרב, כשאתה שואל אדם איך היום שלך, הוא אומר לך דבש, בהיר, זוהר, זה סימן שטוב לו. וכשאתה אומר לבן אדם איך היום שלך עובר, הוא אומר לך היום שלי שחור. השמיים שחורים, למה? רע לו! אומר הרב לנדה, דע לך, רק כשהשמיים שחורים תתחיל לברך. הוא אומר, כשיש שמיים שחורים סימן שיש עננים, ואם יש עננים הולך להיות גשם, ואם יש גשם יש ברכה. מה רצת? הכל זוהר? הכל זוהר, בסוף הכל התייבש. אז יש שחור בשמיים, יש ימים שחורים, זה בשביל שלך גשם. זה כדי שאחרי השחור תהיה לך ברכה, אתה יודע מה השם מצפה, מה השם מכין לך, אתה לא יודע. תמתין, תמתין. אומרת התורה הקדושה, אומרת התורה הקדושה, אמר רבי יהושע בן לוי,
אמר, אבא, הודיעני השם דרכיך. תודיע לי את הדרכים, אני לא מבין, אני לא יודע מה, אני צדיק, לא צדיק. אומרת התורה, אמר רבי יהושע בן לוי, אמר, חושבים שאני צדיק, אבל יש לי שאלה לך, אבא. תודיע לי מה הדרכים שלך, לא מבין, אני את הדרכים שלך לא מבין בעולם הזה. מחילה, אני אוהב אותך, מת עליך, לא מבין את הדרכים שלך, איך אתה פועל? נשמע תפילתו? הודיע לו הקדוש ברוך הוא דרכיו? כן, שלח לו את אליהו הנביא, אומרת התורה. שלח לו את אליהו הנביא, אמר לו, צדיק אתה, ולך הרי דרכי, אמר לו אליהו הנביא בתנאי אחד. אני מראה לך, אבל אם תשאל אותי שאלות, אם אתה שואל אותי שאלות, אני אהב. לא תראה אותי. אם תהיה לך שאלה על מה שאני מראה לך, לא תזכה, אני אהב. אמר לו רבי יהושע בן לוי, תראו המדרש כותב, אמר לו, מה שתגיד קדוש. אמר לו, בוא. אמר לו, תקשיב לי, אני אומר לך מה לעשות, אתה תעשה, אחרי זה נעשה. בסדר? בסדר. אמר לו אליהו הנביא, תקשיב טוב. תראה מה אני עושה, תעשה איתי שלושות שאלות. אמר לו, בסדר. הלכו לבית של עניים, דפקו בדלת. פתח להם איזה אחד צדיק, איזה זקן ככה. כן, שלום, מה אפשר לעזור? אמרו לו, צדיק, אנחנו שני רעבים. אני והוא שני רעבים, גמורים, אין לו מה, לא שתינו, לא אכלנו. אמר, בוא, כנס, אני בדיוק שאכלתי כבש. אני בדיוק עכשיו הכנתי צלעות. אני ואשתי חיים לבד, כבר חיתם את כל הילדים, אין לנו גם הרבה כסף. אני היום אספר לכם את זה ככה, אחרי חודשיים, פעם ראשונה שלנו, אני טועם בשר. אבל אני רוצה להגיד לכם שגם הכוס יין שיש פה זה לא בשבילי, זה בשבילכם, תשבו, תאכלו. לא, שלך, שום שלך, שבו, תאכלו. תאכלו! בבוקר תקומו, יש לי פרה. אני אעשה לכם כוס, נס. משהו טעים, שבו תאכלו! אומרת התורה, ישבו אכלו. אליהו הנביא ורבי יהושע בן לוי. ישבו ואכלו. קמו בבוקר, אמר להם, איפה הם הלכו? אני רוצה להביא להם כוס נס קפה. אמר אליהו הנביא לרבי יהושע בן לוי, תראה! שתוק! אל תשאל שאלות. הפרה נשמתה. רבי יהושע בן לוי אומר, זה הכניס אותנו הכנסת אורחים. עשה חסד, צדקה, גם מי שלא מי אשר, אשר בטחתי בו אוכל לחמי, הבאתי, הביא לי מהאוכל שלו. אמר לו, אתה רוצה לשאול שאלה? אמר לו, רוצה, לא ישאל. בא לי שואלה, מה ככה? לא שואל. אמר לו, טוב. אמר לו, טוב. זהו. אמר לו, לא, יש לי משהו עוד להראות לך. היום בערב הולכים לבקר עוד משפחה. אמר לו, בלי שאלות. נכנסו, באו למשפחה, משהו, איזה ארמון בקיסריה. דופקים בדלת, עד שהגיעו, עברו איזה שש שערים. דופקים בדלת, אצלם איזה אחד גביר כזה, ככה, חושב הוא בסרט הסנדק. אמר להם, כן, איך אפשר לעזור לכם? אמרו לו, אנחנו רעבים, לא אכלנו כלום, כמה ימים אפשר לאכול? הסתכל עליהם שחור לבן, פרזיטים! לכו תעשו צבא! לכו תעבדו! אוכלי חינם! מחשים לך, לא משנה! יצאו משם, השתבח שמו לעד. אמר אליהו נביא לקדוש ברוך הוא בורא עולם, זכה אותו לבנות פה בשטח הזה הפנוי, בניין רב קומות. מגדל! אמר לו רבי יהושע בן לוי לאליהו הנביא, אמר לו, תקשיב. אני אעלם לך. אמרתי בלי שאלות. אמר לו, אתה יודע מה? את זה אני לא יכול לספוג. אלה הכילו אותנו, מתה פרתם. אלה זרקו אותנו, הבאת להם בניין רב קומות. אמר לו, שמע, הודיעני השם דרכיך. תענה לי! בבקשה, לפני שאני משתגע. אמר לו, אז יש לך שאלות? אומר לו, אני רוצה לדעת את זה. אמר לו, אני אענה לך. אבל אחרי שאני אענה לך, אין אותי. ותשובתי תהיה תשובתך. אמר לו, מה הסיבה? אמר לו, אלה שהכילו אותני עשו חסד. והקדוש ברוך הוא שראה את החסד, בא אליי, אליהו הנביא אומר לו, בא אליי, אמר לי, אליהו! אליהו התשבי, אליהו הנביא, אליהו! אמר לו אליהו. תגיד לו, אותו אחד הצדיק הזה, שאשתו של זה הייתה צריכה להיפטר הלילה מדום לב.
ועל החסד שהם עשו, אני רוצה שתחליט לבד מה לעשות, אותה או את הפרה. אמר אליהו, ודאי את הפרה. אמר לו, רבי יושב בן לוי, אמר לו, לא ידעתי. אבל אלה למה קיבלו מגדל? אומר, אלה עשירים. עוד מעט תגיע סופה קטלנית שתמחק את כל הכדור הזה. אמר לו, מה? ו? אמר לו, ואיפה שביקשתי לבנות את המגדל, מתחת למגדל יש אוצרות שיכולות להחזיק את הכדור חצי מיליון שנה. יכול 200 שנה להחזיק את הכדור. אמר לו, וברגע שהם יבנו שהמגדל הוא יתרסק, מי יחפור מתחתיו ולא ימצאו את האוצרות? וכך הוא יישאר בלי כלום. אמר לו, עכשיו יהי שלום. הלך. אמר רבי יהושע בן לוי, מאותו היום הודיעני השם דרכיך, הודיע לי. ולא שאלתי מאותו יום שאלה אחת את הקדוש ברוך הוא. ידעתי שכל מה שעושה לטובה עושה. יש לנו הורים כאלה טובים, משתבח שמולה, דרשתי את זה בקצרין. יש לנו הורים כאלה טובים, תגידו תודה רבה. יש לנו משפחה טובה, תגיד תודה רבה. יש לכם אבא תומך, תגיד תודה רבה. יש לכם אמא תומכת, תגיד תודה רבה. יש לכם ילדים טובים, תגיד תודה רבה. כמה אנשים היום לא יודעים להעריך את מה שיש להם. כמה היום ילדים לא יודעים להעריך את מה שיש להם. יצאתי משיעור בחולון, בא לי בחור, אמר לי, אבא שלי לפני 8 חודשים קיבל דום לב, עשה חיסון שני, אחרי שבוע קיבל דום לב. אני מאיזה מתגעגע אליו, אמרתי לו, תחיבת אותו. הוא אומר, אתה לא מאמין מי זה היה אבא שלי. אבא שלי התחתן עם אמא שלי. אמא שלי, הייתי בן שנה וחודשיים, הוא לקח את אמא שלי עם ילד וגידל אותנו. הוא גידל אותי. יש לי עוד שתי אחים. הוא אומר, אני בחור צעיר ואני כבר 8 חודשים בלעדי עברם. אבא שלי הלך צעיר. אמרתי לו, ומה, למה אתה מספר לי את זה? הוא אומר לי, כדי איזה אבא טוב היה לי ולא ידעתי להעריך אותו. עכשיו אם רק הוא היה פה הייתי מנשק אותו, אומר לו, אבא תודה. אני מבין מה זה להיות בלעדיך. ולצערי דרך העולם אומר הרמב"ם מעריכים רק כשהם מאבדים, שיש לו מעריכים. אני אומר את זה בשיעורים שלי, יש לכם הורים טובים, תעריכו. יש לכם אבא שדואג, אוהב, תעריכו. יש לכם אמא תומכת, תעריכו. היום לא מובן מאליו למצוא אישה שעושה מה שצריכה לעשות אישה. היום אישה עושה הכל רק לא להיות אישה. אתה בא היום הביתה, יש לך אמא שבישלה לך, נקטע, סדרה, דואגת לך, עושה שיעורים איתך. היום זה נדיר, זה לא כמו בדור שיושבים פה המבוגרים. פעם זה היה ברור, הבן חוזר הביתה, האמא מחכה לו בבית ספר, לוקחת אותו הביתה, עושה איתו שיעורים, מביאה לו אוכל בדרך, מלבישה אותו. היום אתה רואה ילד מוזנח, ציפורניים שחורות, נעלה, לא מעניין אותה איך הילד שלה, לא מעניין אותה. יש לכם אמא כזאת, תגיד תודה רבה. אתם חושבים שזה מובן, רבותיי, הטעות שלנו היום, שאנחנו חושבים שאבא ואמא טובים זה מובן מאליו, מה הוא? אבא ואמא טובים זה לא מובן מאליו. מישהו פעם ראה פה אמא מסטולית, היום חצי מהאמהות סטלניות. אתה צריך גרד אותם עם שפחתל מהמסיבה. בושה וחרפה הולכת למועדונים, פאבים, דיסקוטקים. למה זה נקרא פאב? פה אין ברכה. תראה איך הם מתנהגות היום, בושה וחרפה. אמהות של פעם זה רק הילדים. מלבישה, מקלחת, מסדרת, גוזזת, איזה אמא, איזה אמהות. יש לך אמא כזאת, תגיד תודה רבה. איך אומר המדרש? אבא מתוך, נגיד את זה, מתוך 10,000 שאבא מרוויח, 9,900 נותן לבן שלו. בן מרוויח 2,000, לא מוכן לתת 100. אבא מרוויח 10, 9,900 לבן. מקלחות, בגדים, מה שאתה רוצה. רפואה, משחקים, צעצועים, מסעדות, מסיבות, ימי הולדת. בתי ספר, תשלומים, חשמל, גז, ארנונה, הכל בשביל שיהיה לך. שלוש שנים הוא נתן לי, כל הכסף. אמרת לי. בגלל זה אני ככה מזכיר את זה. כמה ילדים בעולם, כמה ילדים אומר המדרש, תראה איך חפץ חיים אומר בדור שבא בו משיח, כמה ילדים יהיו תומכים בהורים שלהם, בודדים. נדיר. היום ילד מקבל הכל מאבא שלו, והוא שואל בסוף מה נתת לי. איזה אין כבוד. אל תשכחו אף פעם, לכו הביתה, תזכרו מה הורים נתנו לכם. כמה דמי כיס, כמה לנסיעות. כמה. יש כאלה ילדים היום כמו הבן שלך,
שהיה נותן לך, נותנים לך עדיין הילדים שלך, עוזרים לך, אוהבים אותך. איפה יש דברים כאלה היום? היום חושבים הכל מובן מאליו. אישה חושבת, יש לי בעל מובן מאליו, בעל חושב, אין מובן מאליו. היום יש לך אימא, שאימא זה לא מובן מאליו. יש לך אימא, אתם יודעים מה ילדים דור שלהם גודל על אוכל, על אוכל מזון מהיר, על אוכל במיקרוגל, על פיצה. היום אתה פותח את הפח של אנשים, זה קרטונים, פיצה, המבורגר, פיצה, המבורגר, פיצה. ילד לא יודע מה זה אוכל חם של אימא. אתה נכנס הביתה, אתה ריח של ריקבון. היית נכנס לבית של אימא אחרי כביסות, אחרי ניקיונות, אחרי שטיפה, ואתה עדיין מריח את הריח של המפרומים שאימא עושה. היום איזה מפרומים. ילד בא הביתה, אין לו שום ריח, ריח של ריקבון, אין אימא. יש לך אימא כזו? יש לך אימא שמבשלת לך, אימא שדואגת לך, אימא שמוכנה למות בשבילך, אימא שתאריך, תגיד תודה רבה, נשק לה את הידיים, את הרגליים, נשק אותה. בשביל מי ההורים פה עובדים? בשביל הילדים. היום לצערי יש אנשים שעושים למען עצמם. אתם יש לכם הורים שעושים למענכם, תאריכו אותם. אל תיקחו את זה מובן מאליו. הצרה בעולם, הצרה. הצרה זה נקרא מום. מה זה מום? מ-מ-מ. מובן מאליו. מי שהכל מובן מאליו, אצלו יש לו מום. למה זה נקרא הממזר? מום זר. מי שחושב שהכל בא מובן מאליו, יש לו מום. יש לך אישה טובה, עושה בשבילך, מחבט אותך. זה מובן מאליו? מה פתאום בדור של היום? איזה מובן מאליו? היום יש לך גבר, רוצה לעבוד? דואג לילדים שלו? פרנס את הבית בכבוד? צריך להעביר עוד עבודה, עושה עוד עבודה? זה לא מובן מאליו. לא בוגד, לא גנב, זה לא מובן מאליו. היום חצי דור יושבים בבית, מסתולים. חצי דור גונבים. כולם רוצים לחיות על ה... בלי לעשות כלום. קמים לך ב-12:01 בצהריים. והוא לא זוכר מה הוא עשה בלילה. היום יש לכם דברים טובים, אל תחשבו, זה מובן... יש לך בריאות, לא מובן מאליו. אבל במיוחד יש לך אמא טובה, זה לא מובן מאליו. יש לך אבא טוב, זה לא מובן מאליו. אני לא אשכח, אבא שלי היה כועס על אמא שלי, אל תקני לי בגדים. למה הבאתי לך כסף? אני עובד קשה, אל תקני לי בגדים. לא, אבל אין לך, מה זה אין לך? קני להם שיהיה להם עוד, לא צריך, אני עם אחד מספיק לי. היום הורים קונים לעצמם, מפנקים את עצמם, מה עם הילד? אתם יודעים כמה ילדים בואים בוכים לי, אבא אפילו לא אומר לי פעם אחד מילה חמה, לא אוהב אותך, לא חיים שלי, לא איזה יפה אתה, לא... יש לי ילדה מסכנה, הייתה עם גויים, ערבים. איך הגעת לזה? היא אומרת, הרב, הוא נתן לי אהבה. הוא התייחס אליי. הוא אמר לי, וואללה, את יפה, בולויים. בולויים, את יפה. מה, לא שמעת את זה בבית? לא, לא שמעתי. מילה חמה, יש לך אבא שכל שנייה מריף עליך אהבה, תגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא. כמה צריך להודות לאבא ואמא שיש אותם טובים? זה לא מודה, רבותיי. רבותיי, רבותיי, אני רוצה לסיים במשהו. כל המגדל אתום בתוך ביתו נחשב כאביו. וחוט של חסד שורה עליו כל החיים. למה? למה על יתום ולא על הבן שלך? כי לא אומרת התורה, יתום זה אחד שהביאו אותו לעולם. רק אין מי שמגדל אותו. אבא ואמא יש לכולם פה, גם לשרית חדד יש אבא ואמא. לכולם יש אבא ואמא. אבל אבא ואמא זה מי שהביא אותך. אומרת התורה לו, לא, אבא ואמא זה מי שמחנך, מגדל, נותן חכום ואהבה. לכן מי שמגדל יתום בתוך ביתו, חוט של חסד שורה עליו, אומרים, אומר השלה הקדוש, לאו דווקא יתום. אפילו אבא שיש לו בן. אם הוא לא יתייחס אליו, הילד הזה כמו יתום. אז אם הוא מתייחס אליו, נותן לו חום ואהבה, זה כאילו מגדל יתום בתוך ביתו, אפילו בן שלו. כי הגענו לדור שלא מובן מאליו שהורים נותנים חום, אהבה וכוח לילדים. יש לך אבא כזה? דואג לך? כועס עליך שאתה טועה? אוהב אותך שאתה מצליח, פרגן לך, תומך בך, שמה לך אור, נותן לך חיבוק ואהבה. זה לא מובן מאליו, אחי יקר. לכמה הורים נותנים חום ואהבה לילדים? אבל בחוץ הוא מרחם ואוהב את כולם, חוץ מת הילדים שלו. יש לך אבא כזה, תשק לו את הידיים, תגיד לו, אבא, סליחה שלא הרחתי אותך. יש פה ספר שכתבתי אותו, וברוך השם שהספר הזה היום כמעט
בעשרות אלפי בתים. זה ספר על האמא והעין, האמא והבן. זה ספר שכל מי שקרא אותו, בין ילדים, נערים, מבוגרים ואפילו זקנים, ישבו ובחרו מהספר. אני מספר את זה בהרבה שיעורים שלי. בבאר יעקב, בן אדם בן 76 קיבל את הספר. מאור, קראת את הספר? איך הספר? אי אפשר לא לבכות. אה? אי אפשר לא לבכות. בן 76, התקשר לבת שלי. אמר, תגידי לאבא שלך, שאחרי 21 שנה הלכתי לבית העלמין לבקר את אמא שלי בזכות הספר הזה. אני בחייה לא הערכתי אותה. ועכשיו 21 שנה אחרי מותה, זה פעם ראשונה אחרי השנה שאני בא לבית העלמין שלה. כמה כעסתי עליה שהיא לא עזרה לי לבנות איזה בית, ואיזה מטומטם אני. היא זאת שבנתה לי בעצם את הבית, היא בנתה אותי לבנות בית כל החיים. ואני מכה על חטא, עברו 21 שנה, זה הספר הזה. מי שבעזרת השם רוצה לרכוש את הספר, יבוא לאברהם הצלם שלי. מה שנשאר פה, מה שיש פה, יוכל בעזרת השם לרכוש אותו. אפולה. קודם כל אני רוצה להודות למאות, ואני לא יודע כמה להעריך אתכם, אבל לכל מי שנמצא כאן, שישבתם, שמעתם, לכבוד הרב הצדיק, שלא פעם ולא פעם אני פוגש אותו. באמת, השתבח שמו לעד. באמת, באמת, אני מודה לכם, לא מובן מאליו. אני מודה לאבא שנתן לי את הזכות לדרוש פה ב-30 יום של הבן. אני מודה לקהל הקדוש שנמצא כאן, ובעיקר, בעיקר, לבן היקר ולמישל, שדאגו באמת שנגיע לפה גם בשבעה, גם ב-30, עם כל הציוד, עם כל מה שצריך להגיע, כדי להגיע היום לשיעור הזה, לתעד אותו, לצלם אותו, ובעזרת השם, יתברך להעביר אותו במהרה כבר לערוץ שלנו, שזה יגיע לאלפים ועשרות אלפים ומאות אלפים בוואטסאפים ובכל האתרים שלנו, כדי שהשיעור הזה לעילוי נשמתו של יונתן בן ליאת יגיע לכל אדם ואדם. כי אין מישהו בעולם היום שלא עובר קושי, ניסיונות ומשברים. רק השיעור הזה נועד בשביל אותם אנשים שעוברים את מה שעוברים, כדי שיעברו את מה שהם עוברים. כי כשנשאל החזון איש על ידי הבן גוריון, אמר לו, איך עברתם את השואה? אמר לו, שאל שנית. אמר לו, איך עברתם שואה? אמר לו, שאל שוב. למה? אתה לא שומע? אני שומע, רק אתה לא שומע מה שאלת. אמר לו, מה שאלתי? שאל, איך עברתם את השואה? אמר, בדיוק זו התשובה. אז תענה, איך עברתם את השואה? אמר לו, שמעת את המילה השנייה מתוך השלושה? איך עברתם שואה? שלוש מילים היה לך מתוך. איך עברתם שואה? מה המילה השנייה? עברתם? עברנו. שואה, אם אתה חזק, אומר חזון איש, עובר. ואיך עברנו? כי עברנו אותה. מה קרה אחרי השואה? חזרנו אחרי 2000 שנה לבנות מדינה בישראל. כי עברנו שואה. אתם עוברים שואה, אבל אתם תעברו אותה. ותזכו לראות כמו שאיוב זכה לראות, בתחיית המתים, ותקבלו פי שתיים, ותקבלו יותר. ותזכו במהרה לראות אותו. קם, מכבד ומנשק אתכם. בעזרת השם, רגע לפני שאנחנו כבר מגיעים לעולם הבא, אנחנו כבר נמצאים רגע ממנו. אנחנו בשואה שקטה מאוד. שואה מטורפת. שאנחנו מהשואה הזו נצא חזקים יותר, ונראה בתחיית המתים, בגאולה ובביאת משיח צדקנו במהרה בימינו. אמן ואמן. קהל קדוש, מקווה שהתחזקנו. מקווה שהשיעור שככה הקדוש ברוך הוא זיכה אותי להכין, מקווה שזה היה ככה לחיזוק הקהל הקדוש, למשפחת תורג'מן ולכל מי שהיה כאן וצופה בבית. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, יכול להזמין שיעור במספר 052-977-1033, לכל מטרה, לכל סיבה, להשכרה, לעילוי, לרפואת, להצלחת, לזיכוי הרבים. במספר שנתתי להזמנת השיעורים 052-977-1033, יש לנו שיעור בקרוב באזור אפולה. מי שרוצה לדעת מתי נהיה באפולה, אני אתן עכשיו מספר טלפון, יוכל לרשום הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם לעדכונים, מתי נהיה באזור שתרשמו ששם אתם גרים. אז אני אתן לכם מספר 050-63-222-63, צרפו אותי שם ועיר ויצרפו אתכם. קהל קדוש, כבוד הרב, מורנו ורבנו, השם מברך אתכם בכל הברות שבתורה. אבא יקר, השם ישמח את לבבך, מן השמיים תנוחמו, ושהקדוש ברוך הוא ייתן לכם כוח, ושתהיו מאלה שעוברים את הניסיון, אבל עוברים אותו, ותראו בביאת משיח, עם תחיית המתים של בניכם, במהרה, בימינו, אמן ואמן. מה?
יש עוד שיעור, אז אל תלכו, בסדר צדיקים? רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפש למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.